Hoş mu Fatih ben de abla? Ha? Ben hoş geldin. Yok ya, buraya. יש לנו כאן המון המון אורחים, לא מכיר אותם, יש כאן שתי ילדות נחמדות מאוד שאנחנו לא יודעים מי. זה אור, הוא חבר מאוד מאוד טוב של יובל. וכל שאר החברים, גם חברים של יובל. זה הגן שלנו. ויש לנו כאן דודים ודודות, וסבים וסבתות, נכון? ואימא ואבא, כל האורחים שיובל הזמין עליהם. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליובל. היום, יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליובל. חג לשמח וזר לפורח, היום, יום הולדת ליובל. חג לשמח, זר לפורח, יום יום הולדת ליובל. ולמה היא עצובה? חג יובלי, השמחה לילדים, יום הולדת ליובל. ריקודים בידיים, וברגליים, טרח טרח טרח. La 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 על פי החישובים נדע בת כמה יובל. בבקשה. לא, אני משתתפת נהדר. יש גם אחד השנה הבאה. אחד. כל הכבוד ליובל, יצלם. יש כבר סרט קולנוע, זה יהיה ביוטיוב. יפה הילדה הזו, היא וואו. לא, אי אפשר, ולא יכול להרים לה יפה. אני מורידה את זה מאחור. יום הולדת, יום הולדת, מי זה בא? וגדלתי בשנה. הופ, הופ, טרללה. גדלתי בשנה. הופ, הופ, טרללה. ידלתי בשנה. יום הולדת, יום הולדת, מי זה בא? ואני ידלתי בשנה. אופ, אופ, ידלתי בשנה. בינתיים זה מחזיק. אם אני אמור כזה תיקום את דמי. יובל, מי עוד רוצה?
יובל, תבחרי, תבחרי. אז יובל, אז תקחי את כרמל, אז תקחי את כרמל. כרמל. רוצה איתי? רוצה איתה מה? אני בשמחה אבוא איתה. תראי מה, איתה. אין בעיה יובל, בסדר, הבנו. בואי, בואי, אני איתה. כל הכבוד יובלי. כל הכבוד. יאה! איזה חמודי! גדלתי בשנה, גדלתי בשנה. יובל, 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 אימרי, אימרי, את רכות. שלום, את ביוטיוב היום, חכי.